דבר ראשון, דבר שני הכי מצחיק היה הציוצים של נדב ואייל. נדב ואייל צייץ בעברית ובאנגלית שני דברים סותרים, כן? הדברים האלה של צ'אק שומר הם מכה אישית קשה לנתניהו. שומר והוא חברים עשרות שנים, שומר הוא לא אליאן מר ולא ראשית התאי, טלייב. טליב. טליב? טליב. איך? רשיד, אלייב. אלייב. אלייב, כן. לא משנה, עוד שונא את ישראל. הוא המרכז של המרכז במפלגה הדמוקרטית. הוא פשוט מתגרש מנתניהו בקטע הזה. הוא מזמין שישראל לא תחרוד כמדינה מצורעת. וזה ציוץ מתורגם, שהוא... זה ההמשך בעברית? אוקיי, זה המתורגם. עכשיו זה המתורגם. אני לא הולך להיכנס למהות הנהוג של צ'אק שומר, הוא אומר באנגלית. אני רק אה, רוצה להעלות את השאלה הזו. האם הנהגת אה, הדמוקרט. הדמוקרטים, כן, ומה אה, זה ה-WH? White House. החליטו להציל את הקריירה הפוליטית של ביבי, להחזיר אותו מסף המוות הפוליטי. אם הם עשו זאת, הם עושים עבודה מטורפת. כלומר, באנגלית לאמריקאים שקוראים אותו, הוא אומר להם, אתם עוזרים לביבי. בעברית, לישראלים, הוא אומר, איזה מכה קשה לביבי. זה נדב אייל והיפוכו! הכל פוזיציה, הכל זה, עכשיו, זה כל מה שאני אומר. חבר'ה, אצלנו אתם מקבלים את האמת על השולחן. מה שאנחנו חושבים זה מה שאנחנו אומרים. אנחנו לא עושים פרצופים ולא עושים מניפולציות ולא עושים כל מיני שטויות ופוילישטיקים. אומרים לכם את האמת של מה אנחנו חושבים. לא כמוהם שהם משחקים כאילו הם פרושים או צדוקים. לא, הם צבועים. ומה הם לא...